אהלן. היום אני אלמד אתכם טכניקה באפטר אפקטס של לעשות זום אין באנימציה. אז נפתח קומפוזיציה חדשה ונייבא את האובייקטים שלנו חוץ מי. אז נשים את השכבה של הרקע ושכבה של הבית. שימו לב שכל הקבצים אצלי הם קבצי PNG, לכם אני ממליץ לעבוד עם אילוסטרייטור כמובן, קבצים וקטורים. לי לא היה, אז השתמשתי במה שכן יש. אז אוקיי, אז כמו שאתם רואים, למה אתם צריכים וקטור? כי כשתעשו זומין לחלון הזה, זה כבר מתחיל להיות מפוקסל ולא יפה. אבל בשביל התרגיל נתפשר. אוקיי, אז עכשיו נעבה גם את הסלון. נקטין אותו ונשים אותו מאחורי הבית. ככה מצוין. אוקיי, אז הנה זה הקומפוזיציה שלנו. יש לנו בית עם משמיים ורואים קצת הסלון, ואנחנו רוצים לעשות זומין לבפנים, לך לטלוויזיה או לסלון, לראות מה קורה בפנים. אז איך עושים את זה? קודם כל אנחנו בוחרים את השכבה של הבית, ואנחנו צריכים לשים את הנקודת אמצע שלו, את האנקר פוינט, על החלון, כי לשם עושים את הזום. אוקיי, שלב הבא אנחנו צריכים לחבר את כל השכבות בעזרת השבלול הזה אחד לשני, כדי שכשנעשה זום אז הכל יגדל בהתאם. אוקיי, בוחרים את השכבה של ההאוס, לוחצים S שזה סקייל, הולכים כמה שניות שאתם רוצים שהאנימציה תימשך, אני הולך על שנייה וחצי ונתחיל להגדיל. מגדילים, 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 נגיד עד לכאן, ואז אנחנו רוצים שהאנימציה כבר תיגמר וכאילו נראה את כל הסלון, נעשה עד הסוף סקייל. אוקיי, אז מה שיש לנו עד עכשיו, אנחנו עושים סקייל, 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 לתוך הרמקול המאמן הזה. בגלל שאנחנו מתקרבים לחלון, אז הפרספקטיבה משתנה, אנחנו יכולים לראות יותר אובייקטים בתוך הדירה, אז אנחנו נעשה גם אנימציה לשכבה של הסלון. אז לוחצים עליה, לוחצים S, Scale, P, Position, שמים keyframes. הולכים לקיפרם הבא, שזה היה, כמו שאתם זוכרים פה, שנייה וחצי אחרי של הבית, ומתחילים להקטין את הסלון. עכשיו אצלי זה עומד על 10.4%, אז אפשר לשים את זה, אני משאר בדרך 7%, קצת יותר מדי, הייתי אומר, נלך על 7.5, ובעזרת פוזישן, נשים אותו ככה, ימינה יותר. ועכשיו נלך עד סוף האנימציה, שזה כביכול נכנסנו לתוך הדירה, נקטין את התמונה של הסלון עד להכי קטן, שזה נראה לי בדרך 4%, ל3.5 אפשר, ועוד פעם נזיז בעצרת פוזישן. אוקיי, אז בואו נראה מה יצא לנו עד עכשיו. יש לנו בית, חלון, דירה, עושים זומים, וואלה. כמובן אפשר עוד לשפר את זה, כן, אבל אחת השיטות הכי טובות כדי להסתיר דברים שהם לא נראים טוב זה לשים מושן בלור. אז מסננים פה מושן בלור, מפעילים אותו, נרנדר, אז כמו שאתם רואים זה התוצאה הסופית. מפה ולשם אתם יכולים לשפר את זה ולעשות את זה הרבה יותר משין. אני מקווה שלמדתם את השיטה הזאת ועכשיו אתם תוכלו באמת לעשות את זה בעצמכם ולמצוא דרכים חדשות לשחק עם אפטר. תודה שצפיתם ולהתראות.